אוקיי, מה שנפתור עכשיו זה תרגיל כיתה נוסף מפרק 5 הידרוסטטיקה, תרגיל מספר 2, הנה הוא נמצא כאן מולכם, והתרגיל הולך כך: כדור שמסתו 300 קילוגרם ברדיוס של 1 מטר, קשור לקרקעית הבריכה, מחצית הנפח של הכדור מוטבע בתוך המים, נתון צפיפות של מים 1000 קילוגרם למטר בשלישית, ושואלים למה שווה כוח המתיחות T. אוקיי, אז ההתחלה צריכה להיות די פשוטה וברורה, והיא פשוט מגיעה מהעובדה שאנחנו יודעים שהכדור הזה כרגע לא זז לשום מקום. אם הוא לא זז לשום מקום, זה אומר שכל הכוחות שפועלים עליו צריכים לאפס אחד את השני. זאת אומרת שכל הכוחות שפועלים למעלה צריכים להיות שווים לכל הכוחות שפועלים למטה. אז בואו נראה אילו כוחות פועלים על הכדור הזה. הנה הכדור. אז קודם כל המשקל פועל, זה תמיד נכון, שנמצאים בקרבת כדור הארץ, mg זה כוח שמושך תמיד למטה, אלו עוד כוחות פועלים. המתיחות, נכון, אנחנו גם רואים שהיא מסומנת בציור, גם היא פועלת למטה. ובינתיים שני הכוחות האלה מושכים למטה, זה אומר שאם אין כוח שימשוך למעלה, הכדור הזה אמור ליפול לתוך הקרקעית. הסיבה שהוא לא עושה זאת, כי בפועל הנוזל שבו הוא שקוע דוחף אותו למעלה. זה נקרא כוח חציפה. כל גוף שמוטבע בתוך זורם כלשהו, זה יכול להיות אוויר וזה יכול להיות נוזל כמו שאנחנו מכירים, מים במצב צבירה נוזלי, הנוזל הזה דוחף למעלה. והכוח שהוא דוחף למעלה נתון בנוסחה ρg כפול v. ρ זה הצפיפות של הנוזל שבו הגוף מוטבע. במקרה הזה הגוף הזה מוטבע בתוך מים עם צפיפות 1000 קילוגרם למטר בשלישית. G זה תאוצת הכובד על פני כדור הארץ, זאת אומרת הכוח ציפה מאוד תלוי אם אנחנו נמצאים על כדור הארץ בחלל או על הירח, לכן ה-G הזה זה מה שהוא בא לבטא. ה-V הזה זה נפח שקוע, זה בעצם בא לומר כמה מהנפח שקוע בתוך הנוזל, אוקיי? כמה שהנפח שקוע גדול יותר, כך גם כוח הציפה, הכוח שדוחף את הגוף שמוטבע למעלה, אוקיי? אז מה שנתנו פשוט כרגע לעשות זה רק לעשות שוויון כוחות, לעשות את הכוח למעלה פחות הכוחות למטה ולהשוות לאפס. שנייה לפני שנעשה את זה בואו נדבר רק רגע על נפח שקוע. אנחנו יודעים שהדבר הזה זה כדור וחצי מהנפח מוטבע, זה רשום פה. אז 4 חלקי 3 פאי 4 שלישית זה נפח של כדור, ובגלל שבכוח הציפה צריך רק את הנפח המושקע מכפילים בחצי, כי רק חצי מהכדור מוטבע בתוך המים. זה נותן 2.09 מטר בשלישית. בסדר? ועכשיו ניגש לשם את משוואת הכוחות. כוח הציפה פועל למעלה, mg והמתיחות פועלים למטה, אז נעביר את mg ואת המתיחות ימינה, נשים מספרים ונמצא את המתיחות בחוט. בסדר? 17,542 ניוטון.